אם הייתם יודעים אמרתי לי, כמה זמן חיכיתי לפרופסור מינה רוזן, כמה חיזרתי אחריה, אני כל כך שמחה שסוף סוף מתאפשר לנו שתהיי איתנו ונשמע את דברייך המהירים. אני רוצה להגיד לך וגם לקהל ששומע אותנו, החברים שלי כאן, שכל כך הרבה למדתי ואני לומדת עדיין מתוך המחקרים שלך ומתוך הפודקאסטים שלך. בקורונה זה מה ששמעתי, את הפודקאסטים שלך על סלוניקי, ופשוט התבשמתי. אז תדעי שאת מורתי גם מבלי שאת יודעת שאת מורתי. אז אנחנו שמחים לארח אותך. ופרופסור מינה רוזן היא פרופסור אמריטה בחוג לתולדות עם ישראל באוניברסיטת חיפה, לזכותה הרבה מאוד מחקרים ומפעלים. השנה במסגרת הלימודים שלי בבר אילן נעזרתי באחד המפעלים המדהימים שהיא עשתה במסגרת עבודתה במכון לחקר התפוצות, תיעוד של כ-60,000 מצבות של יהודים בטורקיה, בתי הקברות השונים, מהמאה ה-16 ועד המאה ה-20. תיעוד מטורף שמלמד על הקהילה ונקודות מבט באמת רחבות, לא רק תיעוד, זה גם הבחנות חברתיות, סוציולוגיות, הבחנות של מגדר, הבחנות של אומנות, פשוט אוצר בלום. אני אשלח לכם את הלינק למי שככה ירצה לראות, לראות את האתר הזה ואת הידידותיות שלו. הוא מאוד ידידותי, אפשר ככה לעשות בו כל מיני נגזרות וחיפושים על פי תחומים שונים. אז זה באמת מפעל, באמת מפעל עצום שלך, וגם העיסוק וההתמחות שלך, אני חושבת שאת מספר אחת בתחום הזה של יהדות האימפריה, בכלל של האימפריה העות'מאנית, יהודים באימפריה העות'מאנית, בדגש על טורקיה וסלוניקי או סלוניקיו, כפי שאת אומרת. אז אנחנו מאוד שמחים שאת איתנו, וההרצאה שלנו היום תעסוק בנושא של חינוך יהודי בבלקן, בדגש על סלוניקי, מסוף המאה ה-19 ועד פרוס מלחמת העולם הזה, עד בואכה מלחמת העולם השנייה. אז הבמה היא שלך, אני אשתיק את כולם, ואת תפתחי שוב את המיקרופון שלך בבקשה. זהו, השתקתי, אז מינה בבקשה תפתחי. ואני אשים עלייך ספוטלייט. טוב. יופי, ככה. זהו, כולנו בשקט, מאזינים בשקיקה. אני רואה רק אותך, אור, עכשיו זה בסדר. טוב, והאמת היא שאם הייתי יודעת שאת מסתפקת בסלוניקי, אז ההרצאה שלי הייתה נושאת אופי אחר. אני חשבתי שאת רוצה את כל הבלקן. אני רוצה את כל הבלקן. אני אמרתי שהזומין היה כזה, אבל אני רוצה את כל לא. הבלקן. אני ניסיתי להתרכז בבולגריה וביוון, כשיוון כמובן זה סלוניקי, ותכף ומיד תבינו מדוע. האמת היא שאני מתקשה להפליג בים הגדול הזה בזמן שיש לנו, אבל אנחנו ננסה, אולי נגיע לחוף מבטחי. אני חייבת לציין בהקשר הבולגרי, שהדברים שלי מבוססים על כל מה שלמדתי משני תלמידיי, דוקטור אנגל צ'ורצ'יה ודוקטור יוסף קונפורטי, שעשו אצלי דוקטורטים על יהדות, על יהדות בולגריה. אז שני המרכזים שאנחנו נדבר עליהם, יוון ובולגריה, הם חלק של הפזורה היהודית המודרנית שקרויה היהדות העות'מאנית, משום שיצירתה צמחה על בסיס שלטון העות'מאני בבלקן מתחילת המאה ה-15, והתפתחותה גם כן קשורה בשלטונם. אלה היו קהילות שחלק גדול מהחברים שלהם היו מגורשי ספרד, פליטי פורטוגל, אחר כך מגורשי דרום איטליה וצאצאיהם, אבל לא רק. בבולגריה היו גם יהודים רומניותים וגם יהודים אשכנזים. ביוון היו מעט מאוד יהודים רומניותים, אשכנזים כמעט שלא. יש עוד הבדלים בין הקהילות היהודיות של יוון ושל בולגריה. בולגריה זכתה בעצמאותה מהעות'מאנים ב-1878,
יוון זכתה בעצמאותה ב-1830. בתוך הקביעה הזאת יש עוד סייג שנוגע ליוון. מרבית יהודי יוון הישנה, המדינה שנוצרה ב-1830, נרצחו על ידי שכניהם במהלך מלחמת השחרור היוונית, כי הם זיהו אותם עם העות'מאנים. נשארו שם רק 10,000 נפש. הקהילה הגדולה ביותר ביוון היא קהילת סלוניקי, נותרה בשלטון העות'מאנים עד 1912, שאז מקדוניה נכבשה על ידי היוונים. באותו זמן קהילת סלוניקי מנתה יותר מ-65,000 נפש. לשון אחר, כשאנחנו מדברים על יהדות יוון, אנחנו בעצם מדברים על יהדות סלוניקי. היוצא מזה הוא הבדל נוסף בין שתי הקהילות האלה, שקשור בתפרוסת היישובית שלהם. מרבית יהודי יוון חיו בסלוניקי. יהודי בולגריה חיו בעשרות מקומות יישוב בכל רחבי הממלכה. בראשית המאה ה-20 חיו בבולגריה קצת למעלה מ-33,000 יהודים, שהשתייכו ל-34 קהילות מאורגנות. המשמעות של המספרים האלה היא שבכל קהילה יהודית בולגרית חיו בממוצע 1,000 נפש. אז מה המשמעות של המספרים האלה בכל הנוגע לחינוך? ובכן, חינוך תמיד, בכל מקום, בכל זמן, ולא רק בין יהודים, הוא נושא טעון מוקשים חברתיים. חברה שמבקשת להטביע את חותמה על הדורות הבאים, חייבת לחנך את הקטנים שלה ברוח שבה היא רוצה לשמר את החותם הזה, וכדי לעשות זאת, היא גם חייבת שכל הקטנים האלה ילמדו מה שהיא רוצה. בנוסף לכך, חינוך עולה כסף, ואם רוצים להעניק חינוך אוניברסלי, המשמעות היא שעשירים וזקנים משלמים עבור עניים וצעירים. מטבע הדברים חייבת להיות הסכמה על כך, וזאת איננה הסכמה שפשוט להשיג אותה. והקשיים בהשגת הסכמה כזאת היו שונים בעוצמתם בין יוון לבולגריה, והיו קשורים בהבדלים הדמוגרפיים בין שתי הקהילות, ההבדלים שכבר הזכרתי אותם. מחקר הקהילות היהודיות בפזורה העות'מאנית מעלה שככל שהקהילה הייתה גדולה יותר, כך עלתה רמת חוסר ההסכמה בין חבריה על ההשתתפות בעלות החינוך. ככל שהקהילה הייתה קטנה יותר, כך גדלה ההסכמה החברתית על ההשתתפות בעלות החינוך. והסיבה לכך הינה שבקהילה קטנה בת כמה מאות חברים, גם אם יש בה רק מספר מועט של עשירים שיכולים לשאת בעלות החינוך, העשירים הללו יתקשו להשתמט מן העלות הזו, משום שהם זקוקים מאוד לחבריהם המעטים, העניים והבינוניים, לשם קיום החיים היהודיים והחברתיים שלהם. זה לא כך הדבר בקהילת ענק כסלוניקי, שבה לעשירים היו אפשרויות שונות ומשונות לנהל את חייהם, בלא שיהיו תלויים ביהודים שלא מבני מעמדם. בקהילות קטנות אפשר היה להתווכח על תוכן החינוך, אבל לא על השאלה מי ישלם בעבורו. בקהילה של 1,000 איש יש בערך 200 משפחות, כולם מכירים את כולם, ואין אפשרות להתעלם ממצוקות של משפחות עניות או כאלה שגורלן המר להם מאיזושהי סיבה. אז יש הבדל עצום בין ההתנהגות החברתית בקהילות כאלה ובין ההתנהגות החברתית בקהילה כמו זו של סלוניקי. ההבדל העיקרי בין שתי הקהילות לאורך התקופה שאנחנו מדברים בה היה אפוא מימון החינוך. בבולגריה כל ילד יהודי קיבל חינוך קהילתי כלשהו, גם אם לא היה ביכולת הוריו לממן זאת. בסלוניקי זה היה כך רק עד סוף המאה ה-16. אז מה בכל זאת משותף לשתי הקהילות הללו מלבד הדת וחלק מהמוצא של חצי האי האיברי? תפקיד החינוך ומוסדות החינוך בעיצוב הזהות הלאומית חשוב בכל מדינות הלאום, לפני הקמתן וגם אחרי הקמתן. אבל חשיבותו עבור אוכלוסיות שחיות כמיעוט בתוך חברה זרה היא רבה אף יותר. וקבוצת מיעוט שאין לה מדינה ואין לה מוסדות לאומיים ואין לה סביבה אתנית שיכולה להזדהות איתה, היא עלולה לאבד את זהותה הייחודית בלחץ השלטונות של חברת רוב וגם החברה עצמה, ששואפות לבולל את המיעוטים שבתוכה.
עכשיו, באימפריה העות'מאנית, לאורך כמה מאות שנים, היהודים היו מיעוט מועדף לעומת האוכלוסייה הנוצרית. הם היו בין נאמני השלטון העות'מאני, וכך הם נתפסו על ידי העמים שהשתייכו לכנסייה האורתודוקסית בבלקן, בין אם זה היה הכנסייה היוונית אורתודוקסית, הבולגרית או הסרבית. כולם עמים שניהלו מאבק קשה לחירותה. זאת ועוד, במסגרת האימפריה העות'מאנית, הקהילות היהודיות נהנו מאוטונומיה בעניינים הפנימיים שלהם, לרבות בענייני החינוך. אבל החינוך הקהילתי, גם במאה ה-19, היה עדיין ברמה נמוכה. בזמן שבקרב שאר העמים בבלקן, שהיו תחת השלטון העות'מאני, נפתחו בתי ספר מודרניים, הסגירות והשמרנות ששררו בקהילות היהודיות לא אפשרו התפתחות חינוך כזה. והסיבה היא שתחילת החינוך החדש בקרב הנוצרים האורתודוקסים הייתה קשורה להופעת רעיונות הלאומיות שלהם באותה תקופה. בעשורים האחרונים של השלטון העות'מאני, רוב היהודים ראו את עצמם כחלק מהאימפריה הגדולה ולא כחלק ממדינות לאומיות נוצריות קטנות. לכן היו רק יהודים בודדים שהשתתפו במאבקי השחרור של יוון ובולגריה, ובהיעדר צורך בתנועה לאומית יהודית גם לא נוצר דחף לחידושים בשדה החינוך. פתיחתם של בתי הספר היהודיים המודרניים הראשונים על ידי האליאנס ב-1869 בבולגריה וב-1873 בסלוניקי, לא סייעה להזדהות היהודים עם השאיפות של הבולגרים או היוונים, כי בתי הספר האלה אומנם הכניסו רוח חדשה לקהילה ופתחו בפני הילדים היהודים עולם שלם של רעיונות מתקדמים של המשכילים האירופיים, אולם המטרה העיקרית שלהם הייתה הרחבת השפעתה של התרבות הצרפתית, שפת הלימוד הייתה צרפתית, צוות המורים וספרי הלימוד סופקו על ידי האליאנס, ולכל הפחות בסלוניקי החינוך האליאנסיסטי היה נחלת העמידים בלבד. הקמת מדינות הלאום בבולגריה וביוון הייתה כרוכה בעוד הבדל לגבי יהודיהם. בשונה מיהדות יוון הישנה, רוב יהודי בולגריה נשארו בה אחרי 1878. אני כבר אמרתי שביוון הישנה רובם נרצחו. אחרי תום המלחמה ואחרי שחרור בולגריה, הם נכללו כאזרחים במדינה החדשה, ושוויון הזכויות לכל האזרחים הובטח גם בחוקה הליברלית שהתקבלה בשנת 1879, וזאת הייתה גם אחת הסיבות שיהודי בולגריה לא הסתייגו מן השלטון החדש, אלא ראו את עצמם כחייבים נאמנות לו. גם אם אנחנו לא נביא בחשבון את רצח מרבית יהודי יוון הישנה ואת הפרעות שנערכו ביהודי סלוניקי אחרי כניסת היוונים לעיר ב-1912, למרות שגם החוקה היוונית הבטיחה שוויון זכויות ליהודים, היחס של יהודי סלוניקי אל המשחרר היווני היה כאל כובש, לא כאל משחרר. למה? מפני שלפני 1912, גם אם אנחנו לא נדבר על הפרעות, הם חשו כאדוני העיר. שוויון זכויות לא היה לגביהם חידוש. עכשיו, הם היו שווים במקרה הטוב, אבל למעשה הם היו נחותים לעומת היוונים הנוצרים. אני אדבר קודם על בולגריה, כי אם אני אתחיל בסלוניקי, אנחנו לא נגמור עד הבוקר. שחרורה של בולגריה יצר תנאים חדשים גם לבתי הספר היהודיים. החוקים להשכלת העם שהתקבלו בשלהי המאה ה-19 חייבו את כל מוסדות החינוך במדינה לכלול בתוכנית הלימודים שלהם את השפה הבולגרית. ברוב בתי הספר שהיו בבעלות הקהילות היהודיות השונות, הבולגרית התקבלה כשפת הוראה, ותוכנית הלימודים הייתה קרובה לתוכנית הממשלתית ותוספת מקצועות יהודיים. אבל בתי הספר היהודיים בהם למדו רוב הילדים ושהשפיעו יותר על ההתפתחות של החינוך בקהילה ועל הדור הצעיר, היו המוסדות של האליאנס.
למרות שגם בהם הוכנסה השפה הבולגרית כמקצוע נלמד, היא נשארה שולית, והלימודים המשיכו להתנהל בצרפתית. הסיבה לכך הייתה שמוסדות החינוך הפרטיים בבולגריה עדיין הורשו לנהל את הלימודים לפי תוכנית לימודים נפרדת ובשפה זרה. והתוכנית כאמור הוקנה על ידי מרכז האליאנס בפריז והותאמה לחיי יהודי צרפת. זה היה נכון גם לגבי סלוניקי. העדיפות שניתנה להשכלה כללית ולחינוך ברוח הצרפתי בבתי הספר של האליאנס הייתה מכשול לא רק לגבי השתלבות יהודי בולגריה בחברה ובתרבות הבולגרית, אלא גם בפני התפתחות של חינוך עברי מודרני. הלימודים היהודיים בבתי הספר האלה הוגבלו ללימודים דתיים בלבד, ולא עלו בהרבה על רמת שיעורי הדת במלדרים, בחדרים של התקופה העות'מאנית, והשפה העברית שימשה רק ללימודי ספרי הקודש. התנאים בבולגריה לא אפשרו תהליך מהיר של התבוללות היהודים. הניגוד בין ההשפעה הצרפתית שהוקנתה לילדים במוסדות החינוך של האליאנס לבין השפעת החברה הבולגרית לאחר סיום הלימודים אפשרו את שימור כוחה של השפעת החינוך של הבית והסביבה היהודית שבה הילדים היהודים גדלו. אז החברה היהודית בבולגריה בשנים הראשונות אחרי השחרור הייתה עדיין מסורתית באופייה. בבית נשמרה המסורת היהודית, וחברי הקהילה ביקרו בשבתות ובחגים בבתי הכנסת יחד עם משפחותיהם, ועל כך התווספו לימודי הדת וההיסטוריה היהודית והשפה העברית בבתי הספר של הקהילה, פחות מזה בבתי הספר של האליאנס. כשנגיע הלאה, תראו שבסלוניקי זה לא היה כך. המציאות החדשה שבה יהודי בולגריה חיו אחרי 1878 שינתה עם זמן את תנאי חייהם. אמנם הקהילה שברה על אוטונומיה מסוימת, אבל במסגרת מדינת הלאום הפיקוח וההתערבות של המדינה היו גדולים יותר. המגע של היהודים עם החברה הבולגרית היה הדוק יותר, והקהילה לא הייתה יכולה להישאר גוף סגור כמקודם. עוד דבר, לפני הקמת המדינה הבולגרית, היו קשרים מאוד חזקים בין יהודי בולגריה לקהילות היהודיות הספרדיות בשאר חלקי האימפריה העות'מאנית. אבל הקשרים האלה נסגרו אחרי הקמת המדינה הבולגרית, וההתפתחות המהירה והדמוקרטיזציה של מערכת החינוך הבולגרית חייבו את הקהילה לעשות שינויים בבתי הספר שלה בכיוון של המדינה הבולגרית. בבולגריה לא היו קיימות ישיבות שבהם הילדים היהודים יכלו להמשיך את חינוכם התורני בסוף המאה ה-19. רוב בתי הספר של האליאנס כללו רק 4 כיתות ראשונות של בית הספר היסודי, למעט המרכזים הגדולים של סופיה, פלובדיב ורוסה, שבהם פעלו גם 3 מחלקות ההמשך של הפרו-גימנסיה. כלומר, אצלנו קוראים לזה חטיבת הביניים. תלמידים שרצו להמשיך את לימודיהם נאלצו לעבור לבתי ספר ממשלתיים, ואז עמד בפניהם המכשול של השפה הבולגרית, כי המכשול הזה, את השפה הבולגרית הם לא למדו בבתי הספר היהודיים. וכך בתי הספר של האליאנס העטו את תהליך ההשתלבות של היהודים בחברה הבולגרית. אז בשנים הראשונות, גם אחרי תום השלטון העות'מאני, היהודים לא הצליחו גם להשתלב בחברה הבולגרית. הם גרו ברובעים נפרדים, ושפת הדיבור שלהם הייתה בדרך כלל יהודית ספרדית. אבל בשנים האחרונות של המאה ה-19 השתלט כבר ברוב גדול של בתי הספר בקהילה חינוך מודרני. ממש בשנים האחרונות של המאה ה-19 עוד היו קיימים מלדרים, כלומר כמו החדרים בקהילות הקטנות, אבל ברוב המקומות הילדים היהודים כבר למדו לפי תוכנית לימודים מודרנית, או של האליאנס, או תוכנית שהייתה קרובה מאוד לתוכנית הממשלתית.
החינוך שנתנו בתי הספר של האליאנס אמנם הכניס רוח חדשה בקהילה. בתי הספר האלה יצרו את הקשר הראשון בין יהדות בולגריה ליהודי צרפת ולתרבות הצרפתית ונציגיה, והיו גורם חשוב לעליית האוריינות בקרב היהודים עוד לפני שחרור המדינה. והאוריינות בקרבם עלתה גם על האוריינות בקרב יתר הקבוצות האתניות. וההשכלה שהם קיבלו גם עזרה להם לקידום חברתי ולתפיסת עמדות בענפים מקצועיים כמו מסחר, פקידות, בנקאות וכן הלאה. מצד שני, הם כבר לא יכלו, כמו שאמרתי, להישאר סגורים בתוך הקהילה. הדבר המעניין הוא שהפעילות של האליאנס בבולגריה, וזה נכון גם לגבי סלוניקי, גרמה לתחייה לאומית יהודית בקהילה. מה שזה אומר, שאם אתה מלמד ילד משהו, אז תחשוב טוב מה הוא הולך לעשות עם מה שאתה נותן לו. זה לא בדיוק מה שאתה רוצה שהוא יעשה. יחד עם ההשכלה הכללית והחינוך ברוח צרפתית, בתי הספר האלה נתנו לתלמידים שלהם ידע בסיסי ביהדות, רעיונות של אחדות וסולידריות יהודית, והרעיונות האלה תפסו מקום מכובד בכל בתי הספר של הארגון. המטרה של האליאנס הייתה להגן על יהודים בארצות שהם ראו אותם כנכשלות על ידי הפצת השכלה מודרנית ושיפור מצבם החברתי. אליאנס רצה להפוך את היהודים בארצות האלה לאזרחים שווי זכויות ומועילים, אבל בעלי דת שונה, יהודים. הם ראו את העם היהודי כעדה דתית ולא כלאום נפרד. והלימודים היהודיים היו כפופים לראייה הזאת. אז העברית לא נלמדה כשפה חיה, אלא כדי לספק יכולת להבנת ספרי הקודש. אנשי אליאנס לא הדגישו את הדעות שלהם עד סוף המאה ה-19 ועד הופעת הלאומיות היהודית החדשה, הציונות הפוליטית. רק אז הנהגת האליאנס גיבשה את עמדתה כמנוגדת לרעיונות של האידיאולוגיה החדשה ולארגונים שלה. קודם בבולגריה, יותר מאוחר גם באימפריה העות'מאנית. ולקונפליקט הזה בין האליאנס לבין הציונים, הייתה חשיבות רבה מאוד לגיבוש הלאומיות היהודית בבולגריה. וצירוף התנאים הייחודיים של המדינה הבולגרית הביאו מאוחר יותר לתופעה המעניינת של שילוב בין הציונות לבין הזדהות חברי הקהילה עם העם הבולגרי ועם המדינה הבולגרית. בחברה היהודית מסורתית, שהחינוך שלה עמד מצד אחד בסימן של השפעה צרפתית חזקה, ומצד שני היה בקרב חברי הרצון לשילוב בחברה הבולגרית, צמחה הלאומיות היהודית. בולגריה הייתה אחת המדינות הראשונות בהם נוסדו ארגונים ציוניים, והרעיונות של האידיאולוגיה החדשה מצאו בה תומכים רבים וקר נרחב. הוועידה הציונית הראשונה בבולגריה התכנסה בסוף 1898, שנה אחרי כינוס היסוד של ההסתדרות הציונית. והיא המשיכה להתקיים עד שנות מלחמת העולם השנייה וקבלת החוק להגנת הלאום בבולגריה, שמטרתו הייתה הוקעת היהודים מתוך המדינה הבולגרית. המטרות המרכזיות של הארגון החדש היו מאבק נגד האנטישמיות וההתבוללות, ופעילות רחבה להגשמת השיבה של העם היהודי לארץ ישראל וייסוד מדינה יהודית. והציונים ראו בתחיית השפה העברית והפיכתה לשפת האם המדוברת של הדור הצעיר של הקהילה, אחת הדרכים החשובות ביותר לאיחוד עם ישראל בגולה. את החשיבות הרבה שהציונים בבולגריה נתנו לבתי הספר של הקהילה ככלי לביסוס הרעיון הציוני, אפשר לראות בעובדה שחלק גדול מזמן הוועידה הראשונה הזאת שהזכרתי, הוקדש לדיונים על סוגיית החינוך. והפעילים הציונים ראו חשיבות כה רבה בבית הספר היהודי, מכיוון שבפניהם הייתה דוגמת הלאומיות הבולגרית מהמאה ה-19,
ותפקידו המכריע של החינוך ובתי הספר הבולגריים המודרניים בתהליך התחייה הלאומית של העם הבולגרי. אז הציונים ראו בהכנסת שינויים בתוכנית הלימודים של מוסדות החינוך הקיימים בקהילה, ובייחוד באלה של האליאנס, דרך למימוש ההשקפות הציוניות. וההתנגדות של האליאנס לדרישות האלה של הציונים הייתה סיבה לתחילתו של מאבק גדול בין שני הגופים האלה, שהסתיים רק בשנות ה-20 של המאה ה-20, כשהאליאנס נסוג מבולגריה וכל בתי הספר שלה נכנסו לתוך מערכת החינוך הקהילתית האחידה. כיוון שהלאומיות היהודית לא כוונה נגד המדינה הבולגרית, והייתה קשורה בדרישות כלפי השלטון העות'מאני בנוגע לשטחים שהיו חלק מהאימפריה העות'מאנית, כלומר ארץ ישראל, אז השלטונות בבולגריה לא נקטו עמדה עוינת כלפי הציונות. דרך אגב, גם ביוון הדבר הזה היה דומה. כל תנועה שפעלה בבולגריה נגד האינטרסים של האימפריה העות'מאנית הייתה זכתה לתמיכה ועידוד, וזה כמו שאמרתי היה גם המצב ביוון. ההתנגדות של האליאנס לציונות בבולגריה נבעה מן הדעה שהיא תנועה רדיקלית שתשנה את המצב ואת מאזן הכוחות החברתי בקהילה. הציונות בעיני הממסד הקיים היה סוג של התקוממות נגד החברה הישנה. בסוף המאה ה-19, האינטליגנציה והבורגנות היהודית החדשה שאפו לקחת תפקיד חשוב בקהילה הבולגרית. ואחד הביטויים של השאיפה הזאת היה מאבק נגד ההנהגה הישנה, והמאבק הזה לבש צורה של תמיכה בציונות. ורוב התומכים בציונות היו למרבה ההפתעה בוגרים של מוסדות החינוך של האליאנס, שעכשיו עמדו בשורות מתנגדי החברה בגלל בריתה עם ההנהגה המסורתית הקודמת, גבירי הקהילה שנקראו הנוטבלים, כלומר הנכבדים בצרפתית. ההשפעה של החיים הפוליטיים במדינה שבא למפלגות ליברליות היה מקום מאוד חשוב, היה אחד הגורמים לשאיפות מעמד הביניים היהודי לקחת בידיו את הנהלת כל מוסדות הקהילה, לרבות מוסדות החינוך. ההשכלה שהם קיבלו בבתי הספר של האליאנס פעלה לטובת האנשים האלה שמצאו בהסתדרות הציונית את הכלים להתארגנות כוחות מתנגדים לאליטה הישנה של הקהילה. ואכן בראשית המאה ה-20 בבולגריה הנוטבלים איבדו את השליטה על העניינים הפנימיים של הקהילה, ההנהגה המסורתית הפסידה בבחירות לוועדי בתי הכנסת ובעיקר לוועדי בתי הספר. והציונים כבשו את ועדי בתי הספר והשליטו בהם את סדר היום שלהם. הפעילות של האליאנס בבולגריה והסירוב של הנהלת החברה להכניס שינויים בתוכנית הלימודים של בתי הספר שלה לטובת השפה העברית וסירובם להתאים את תוכנית הלימודים לדרישות של חוקי החינוך במדינה היו בין הסיבות המרכזיות להתנגדות הציונים לאליאנס. בבולגריה, כמו בשאר חלקי האימפריה העות'מאנית לשעבר ושלא לשעבר, כלומר גם ביוון ובסרביה, האליאנס לא קיבלה את שפת המדינה כשפת הוראה, וזה למרות שהאידיאולוגיה שלה הייתה מבוססת על העיקרון של הפיכת היהודים לאזרחים טובים של המדינה בהם הם חיו. לדעתם, מטרות הארגון להתפתחות ולאמנציפציה של היהודים הנכשלים האלה יכלו להתממש רק בשפה הצרפתית ובשיטת חינוך צרפתי. כמו שאמר המזכיר הכללי של האליאנס, ז'אק ביגר, אנחנו מחפשים ליצור בני אדם, זאת בקצרה מהות המצע שלנו, קודם יהודי כבן אדם, אחר כך יהודי.
מצידם היהודים הציונים בבולגריה העמידו את הרעיון של חינוך שיביא לשוויון של היהודים כאזרחים טובים ונאמנים של המדינה הבולגרית וכחלק מעם ישראל. והגישה החדשה שלמענה הם נאבקו במשך שנים רבות, ושאותה הם קיבלו הזדמנות לממש אחרי מלחמת העולם הראשונה בבתי הספר של הקהילה, הייתה בבסיס התופעה של לאומיות כפולה שמאפיינת את יהדות בולגריה במאה ה-20, והיא מיוחדת לכל היהדות, בין כל הקהילות היהודיות של האימפריה העות'מאנית וארצות הירשה שלה. אולי במפתיע הציונים היו אלה שדגלו עוד בראשית דרכה של התנועה הציונית בבולגריה בהרחבת הלימודים בשפה הבולגרית במוסדות החינוך היהודיים. הסיבות היו מעשיות לחלוטין. החוק להשכלת העם שהתקבל בבולגריה ב-1891 חייב את כל בתי הספר הפרטיים לכלול את השפה הבולגרית בתוכנית הלימודים שלהם. יחד עם זה, בוגרי בתי הספר הפרטיים לא יכלו להמשיך את לימודיהם ברשת החינוך הציבורית, אלא אחרי מבחן סיום מיוחד. ואחת הדאגות של הפעילים הציונים הייתה לתת הזדמנות לילדים היהודים להשתלבות טובה יותר בחברה הסובבת, והמכשיר לכך היה ידיעה טובה של השפה הבולגרית. ולדעתם, בתי הספר של האליאנס לא יכלו לספק את זה, ועל כן הם נלחמו באליאנס ונלחמו בנוטבלים שעמדו מאחורי האליאנס, עד אשר הם הצליחו לסלק אותו מבולגריה. צריך להגיד פה משהו יותר כללי, תולדות האליאנס, אוי, השעון שלי לא עובד, אז אני לא יודעת מה השעה, מילא. אוקיי, תולדות האליאנס בארצות שבהן הוא פעל מראות שהאליאנס התאימה יותר לתנאים של מדינה רב-לאומית כמו האימפריה העות'מאנית. היא לא הצליחה או לא רצתה להתאים את עצמה לדרישות החדשות של מדינת הלאום המודרנית בבלקן. והדבקות בלימודי הצרפתית הביא להתנגשות עם האינטרסים של הלאומיות הבולגרית, הטורקית והיוונית. כל העובדות האלה הובילו את המנהיגים הציוניים למסקנה שרק הכללה במצע הארגון של כל יהדות בולגריה, של אלמנטים שמוכיחים את רצונם ושאיפותיהם להיות אזרחים נאמנים למדינה, יוכלו להבטיח את פעילות התנועה היהודית הלאומית. כלומר, רק דו-קיום עם הלאומיות הבולגרית יוכל להבטיח את קיומה של הלאומיות היהודית בבולגריה. מכל הנאמר כאן אפשר להסיק שהציונים התאימו את עצמם בצורה טובה יותר לתנאים החדשים במדינה הבולגרית, וזאת הייתה אחת הסיבות להצלחתם. הם הבינו שעד הגשמת המטרה הסופית של התנועה, כלומר שיבת ציון, היהודים יישארו בבולגריה, ולכן יש לפעול להשתלבותם בחברה הסובבת ולא להסתגרות ממנה. והדרך הטובה ביותר הוא חינוך שהוא שילוב בין לימודים בשפה הבולגרית לבין לימודים עבריים. צריך לומר שבשנים שעד מלחמת העולם הראשונה, הציונים בבולגריה נאבקו גם בסוציאליסטים שדגלו בשמירת הלדינו כשפה מדוברת בקרב היהודים, וזה למרות שגם האליאנס ניהל מאבק נגד הלדינו. הציונים רצו להחליף את הלדינו בעברית כשפת העם של יהודי בולגריה, והשאיפות שלהם כוונו לא רק כלפי מוסדות החינוך של הקהילה, אלא כלפי כל התלמידים היהודים בבולגריה. וההצלחה שלהם לסלק את האליאנס מבולגריה הייתה
במעשה פוליטי. רוב בתי הספר של האליאנס נסגרו לפני מלחמת העולם הראשונה. המקרה הזה היה ללא תקדים בשום מקום אחר. בולגריה הייתה המדינה היחידה שבה ציונים הצליחו להשתלט על הקהילה המקומית במאבק נגד אחד הארגונים היהודיים החזקים בעולם. וזה אולי הביטוי הבולט ביותר להשפעה של הלאומיות היהודית בקרב חברי הקהילה בשנים האלה. יציאת האליאנס מבולגריה וסגירת בתי הספר שלה הקלה על הפצת השפה הבולגרית. ב-1926 רק בערך 8% מיהודי בולגריה ציינו את הבולגרית כשפת האם שלהם, לעומת כמעט 90% שציינו את הלדינו. ב-1934, 40% מיהודי בולגריה ציינו את הבולגרית בתור שפת האם שלהם, השפה שהם מדברים בבית. הצהרת בלפור, המערכה להגנת המיעוטים, המערכת להגנת המיעוטים שהתקבלה בתום המלחמה באירופה, היה לה תפקיד חשוב בניצחון הציונים ובביטחון העצמי הרב של הקהילה אחרי מלחמת העולם הראשונה. אבל כל זה היה קשור להצהרת נאמנותם למדינה הבולגרית. הם אמרו למדינה הבולגרית, אנחנו נאמנים לכם, אנחנו רוצים את הזכויות שמובטחות למיעוטים בחוזה השלום אחרי המלחמה. והחשיבות שההנהגה הציונית שהקהילה נתנה להתפתחות החינוך בקהילה, מעידה גם העובדה שתקנון הקהילות מ-1920 חייב את כל הקהילות לפתוח ולהחזיק לכל הפחות בתי ספר יסודיים. זה לא היה בשום קהילה יהודית באימפריה העות'מאנית או בארצות הירשה שלה. ההנהגה של הקהילה היהודית בבולגריה, שהייתה הנהגה משותפת, הקונסיסטוריה, התרכזה בשני נושאים. הכנסת שיעורי חובה ביהדות עבור התלמידים היהודים שלומדים במוסדות חינוך ציבוריים לא יהודיים, ומימון ממשלתי גם לשיעורים האלה וגם לבתי ספר יהודיים. כלומר, הייתה כאן מערכת של יחסי כך ותן בעיני יהדות בולגריה, שנשענה על המבנה המיוחד שלה. הדבר הזה לא אפיין לא את יהדות יוון, בטח לא את יהדות סלוניקי, וגם לא את היהדות של מה שהייתה אחר כך טורקיה, וחלק מהאזורים שנהפכו לממלכה היוגוסלבית, שבה אנחנו בכלל לא נדון היום. באמצע שנות ה-20, הוועדה החינוכית של הקונסיסטוריה ערכה התייעצות בהשתתפות מנהלי הפרו-גימנסיות היהודיות והרב של קהילת סופיה, שההתייעצות הזאת הניבה את ההחלטה ששיעורי הדת ינוצלו להשפעה דתית יהודית בקרב הצעירים שלמדו במוסדות החינוך הבולגריים. כלומר, חיזוק הלאומיות היהודית גם בקרב התלמידים שלמדו בבתי הספר הכלליים. מצד שני, היה בתוך הקהילה הזאת נוצרה איזושהי הבחנה בין הדתיות לבין הלאומיות. כלומר, הידע הבסיסי על הדת ועל המסורת היהודית נתפס כבלם נגד מגמות ההתבוללות,
אבל הוא לא היה מכשיר להפיכת הילדים האלה לאנשים דתיים. החברה היהודית עדיין הייתה מסורתית, אבל היא הפכה במהירות לחילונית, ובחברה סובבת נוצרית, בית הספר היהודי היה אחד הגורמים החשובים לשמירת היהדות. שמירת היהדות כערך תרבותי. החילוניות של יהדות בולגריה הייתה אחד המאפיינים העיקריים שלה בתקופה שאנחנו מדברים עליה, ויחד עם הציוניות שלה היא ייחדה אותה והבדילה בינה לבין האוכלוסיות היהודיות בארצות אירופיות אחרות. וזה היה פרי השליטה של הציונים בכל מוסדות הקהילה ובמוסדות החינוך שלהם. הביטוי הבולט של שליטת הציונים בקהילה היה אולי הטלת תשלום לטובת קרן היסוד כמס חובה לגבי כל חברי הקהילה עוד ב-1924. גם צריך לראות בעלייה ההמונית כבבת אחת של יהדות בולגריה אחרי מלחמת העולם השנייה, חלק מהמניעים לתנועה הזאת היה החינוך המיוחד של יהדות בולגריה. אני חושבת ש אני רוצה לומר לכם עוד שתי מילים על חלקו של החינוך בגורלם של יהודי בולגריה בתקופת מלחמת העולם השנייה. שני יסודות עמדו ביסוד הגורל הזה. בגלל הקטנטנות של הקהילות שלהם, הם היו חייבים תמיד לשתף פעולה ביניהם, גם בתוכם וגם עם קהילות אחרות, כדי לשמור על צביונם המיוחד. ושיתוף הפעולה הזה סייע להם בעת משבר. והיסוד השני היה אימוץ השפה והתרבות הבולגרית שסייעו בידם לגייס חלק ניכר מן ההנהגה והעם בבולגריה לעמוד לצידם כאשר הם עמדו בפני שילוח והכחדה. טוב, אנחנו נעבור לסלוניקי. סלוניקי מלכתחילה הייתה קהילה גדולה, ושלא כיהודי בולגריה שהם הגיעו לבולגריה בדרך כלל כתחנה שנייה או שלישית בנדודיהם, וזה היה מטעמים של בחירה ונוחיות, קהילת סלוניקי נוסדה על ידי אנשים שהניחו מאחוריהם רכוש, שורשים, קשרים, נופים, היסטוריה, ידידים ולפעמים גם בני משפחה. רובם הגיעו ב-1492-3, והם הסתכנו במסע ארוך ורב משברים כדי להגיע למקום שבו הם יוכלו להגשים את יהדותם. אז אין לנו סיבה להתפלא כשהם הגיעו למחוז חפצם, החינוך של ילדיהם היה עניין מאוד חשוב ביניהם, שלא הם הקדישו את מירב מאמציהם ומשאביהם. הצורך הדחוף ביותר של היהודים האלה היה להבטיח את עתיד העם היהודי כמו שהם הבינו אותו. כלומר, יהודי בצור ומבוצר ביהדותו, מבוצר כך שלא יבוא לכלל ניסיון בעת צרה וצוקה כמו שקרה בספרד. וכך, יהודי סלוניקי יסדו מוסד שלא היה כמוהו עד אז בשום קהילה יהודית בגולה. הם יסדו את התלמוד תורה הגדול, שהיה למעשה לא רק מוסד חינוכי, אלא גם מקום ממשלה של הקהילה. אני לא יכולה לעמוד כאן על כל ההיבטים והמשמעויות השלטוניות והכלכליות של התלמוד תורה הגדול, אני רק אציין שבמוסד הזה למדו כל ילדי ישראל הבנים, רק דקה אחת, מגיל 4 עד בר מצווה. מי שיכול היה שילם, מי שלא יכול היה לא שילם. העניים מבין התלמידים קיבלו פעם בשנה חליפת בגדים חדשה. המוכשרים ביניהם היו זכאים ללמוד לימודים גבוהים 6 שנים נוספות בתוך המוסד הזה, על חשבון הקהילה.
ויש לנו גם את הקוריקולום של המוסד הזה. אני אומר רק בקיצור, במאה השנים הראשונות לקיומו, מתחילת המאה ה-16, למדו בו בצד לימודי קודש, כתיבה של השפה העברית, מתמטיקה, כתיבה וקריאה של השפה הספרדית, גיאוגרפיה ואסטרונומיה. בעיקרו של דבר מומנה פעילות התלמוד תורה הגדול על ידי מערכת של מפעלים כלכליים שהיו בבעלות הקהילה ושהרווחים מהם הוקדשו לפרנסת המוסד הזה. זאת הייתה תקופת הזוהר של הקהילה מכל הבחינות. במהלך הזמן התבססו המאגרים, חלקם התעשרו, מיעוטם התעשרו מאוד, אחרים נשארו בעוניים. במאה ה-18 התרכז מרבית ההון שהיה בידיים יהודיות בסלוניקי בידי אנשים מעטים שמספרם הלך וקטן. והתוצאה הייתה התנוונות המפעלים הקהילתיים, ועימם פנה זיבו והדרו של התלמוד תורה הגדול. ב-1820 המוסד נשרף, ומאז עד אמצע המאה ה-19 הלימודים התנהלו בבתים פרטיים, בבתי כנסת, משכנות ארעיים, אפילו במערות. לגבי מרבית התלמידים, הלימוד הצטמצם לקריאת התפילה בלי להבין אותה. תורה שנלמדה ביהודית ספרדית ומעט חשבון בסיסי. התלמידים היו בני דלת העם. רובם של ילדי דלת העם לא זכו גם לחינוך הבסיסי הזה. בעלי אמצעים שלחו את ילדיהם לבתי ספר זרים שנוסדו בעיר, המהדרים הביאו להם הורים פרטיים או שלחו אותם לחוץ לארץ ללמוד, בעיקר לאיטליה. באמצע המאה ה-19 הכניסה קבוצה של צאצאי מהגרים יהודים מתוסקנה תעשייה מודרנית לסלוניקי. המהפכה התעשייתית הזאת הצריכה כוח אדם משכיל שהחינוך התורני שהתנוון לא היה מסוגל לייצר. הצורך הזה התחבר לרפורמות באימפריה העות'מאנית, רפורמות שטבעו מודרניזציה של החינוך. ושניים מראשי היהודים שהיגרו מתוסקנה לסלוניקי, ונקראו בסלוניקי פרנקוס, כי הם באים מארצות פרנקיה, הדוקטור משה לטיני ושלמה פרננדז, החליטו ליזום הכנסת חינוך מודרני סלוניקי. וחינוך מודרני במושגים של המאה ה-19 אמר בעיקר לימוד שפות זרות, צרפתית, טורקית ואיטלקית. אתה יודע שפה זרה, עולמות שלמים נפתחים מפניך. רק תזכרו, עולמות שלמים זה לא בדיוק מה שאלה שמלמדים אותך מצפים מזה. עשירי הקהילה המקומיים שהיו נתינים של האימפריה העות'מאנית, לא היו מעוניינים להשתתף במימון החינוך המודרני, והם השתמשו בנימוקים אידיאולוגיים כדי להכשיל אותו, והוא נשאר עסק פרטי ומנת חלקם של ילדי עשירים בלבד. מרבית ילדי הקהילה המשיכו לזכות ב3-4 שנות לימוד בטרם הוכנסו לשוק העבודה, אם בכלל. בשנת 1873 האליאנס נכנס לתמונה הזאת, ובשיתוף פעולה עם הנתינים האיטלקיים בעיר, עכשיו זה כבר היו נתינים של איטליה, ועם הרבנות הראשית, הרחיב את מערכת החינוך ואת מגוון המקצועות שנלמדו. והקוריקולום של בתי הספר שלו כלל את השפה הצרפתית והטורקית, עברית, איטלקית, היסטוריה, גיאוגרפיה, מדעים ומתמטיקה. במקביל לחינוך המופלא הזה, שבו זכו בערך 50 מילדי הקהילה, נפתחו גם בית ספר מקצועי ובתי ספר לבנות, שהעניקו בעיקר חינוך שימושי ברמה נמוכה יותר לילדי השכבות העניות. חינוך שימושי אמר אומנויות שונות לבנים, מלאכת יד ובישול לבנות. האליאנס הכניס זאת הפעם הראשונה את החינוך הממוסד לבנות, גם אם הוא השאיר אותם במסגרת תוכנית לימודים שלא הייתה מכוונת לשינוי מעמדן בחברה ובמשפחה. האליאנס ביקש להעניק לבוגריו כלים להיאבק על מקומה בחברה שבה הם חיו ובתור יהודים. בקטע הסלוניקאי הרעיון היה לתת להם כלים להתפרנס.
במקביל, התלמוד תורה הגדול זה במקביל, זה משהו אחר, כן? שופץ והורחב התלמוד תורה הגדול, ומנהלים מוכשרים שהובאו מצרפת ומאיטליה, ביססו והרחיבו את ההוראה בו. בשנת 1907 הגיע לסלוניקי הרב יעקב מאיר מהארץ כלכהן כרב ראשי, ובשנת 1909 הוא הביא מארץ ישראל את דוקטור יצחק אפשטיין כדי לנהל את התלמוד תורה הגדול. אפשטיין היה פדגוג יוצא מן הכלל. הוא הנהיג בתלמוד תורה הגדול רפורמות מרחיקות לכת, והפך אותו לבית ספר שבו הורו עברית בעברית. והוא הכניס מקצועות כמו מוזיקה, ציור והתעמלות, והתחיל להרביץ בילדים האלה רעיונות ציוניים. הרב יעקב מאיר והדוקטור אפשטיין הביאו איתם, ביחד עם הציונות, גם את הוויכוח על הוראת העברית, ויכוח שלא דאך כמעט עד סוף ימיה של הקהילה. מלבד בתי הספר של הקהילה והעליין שהיה פרטי למחצה, היו בעיר גם בתי ספר פרטיים יהודיים ובתי ספר פרטיים זרים, שבהם לימדו בצרפתית, באיטלקית ובגרמנית. בבתי הספר הפרטיים היהודיים לימדו יסודות של יהדות, בבתי ספר פרטיים זרים לא. כלומר, ילד יהודי שהלך לבית ספר איטלקי או לבית ספר צרפתי, לא למד שם שום דבר שקשור ביהדות. בנקודה הזאת אני רוצה לעצור כדי לתת לכם מושג על מידת נגישותם של ילדי סלוניקי לחינוך. בבולגריה כל ילד זכה לחינוך, איזשהו חינוך. בשנה שאפשטיין הגיע לסלוניקי, 1909, היו בה 31 מוסדות חינוך יהודיים, שבהם למדו 4,370 בנים, 2,877 בנות, בסך הכל 7,427 תלמידים. באותו זמן היו בסלוניקי לכל הפחות 15,000 ילדים בגיל חינוך, כלומר מגיל 4 עד גיל 18. אז אם כן, 50% מילדי סלוניקי זכו לחינוך, ומאלה לפחות מחצית בילו בין כותלי בית הספר רק 3 או 4 שנים. העובדה המצערת לא פחות הייתה שהסעיף הגדול ביותר בתקציב הקהילה באותו זמן היה תקציב החינוך. 5,000 לירות טורקיות מתוך 12,000 הוקדשו לחינוך. ומזה, מה-5,000, 3,500 זרמו לתלמוד תורה הגדול. באורח פלא, מורי התלמוד תורה הגדול קיבלו שכר הרבה יותר נמוך ממורי בתי הספר האחרים. הסיבה העיקרית למצב הזה הייתה א', היו כמה סיבות. חוסר היכולת של הקהילה לממן חינוך להמונים, וחוסר היכולת הזה היה קשור בחוסר רצונם של עשירי הקהילה להעלות מיסים שיספיקו לכך. כמו כן, היה גם ניהול לא נכון של נכסי הקהילה שלא היו מעטים. הגורם הכלכלי הישיר לא היה היחיד שעבד בדרך ההשכלה להמונים. הייתה גם רתיעה מן ההשכלה המודרנית שנבעה במשפחות עניות מהצורך בידיים עובדות לפרנסת המשפחה, וגם מרצון לשמור על האוטוריטה של אבי המשפחה. זאת הייתה משפחה פטריארכלית מאוד מאוד קשוחה. אני אחטא לאמת אם אני אדבר רק על מספרים ועל מה שהיה חסר בסלוניקי. בתקופה הזאת של סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, יצאו לאור בסלוניקי 40 עיתונים בלדינו, והעורכים של כל העיתונים האלה היו בוגרי האליאנס, ובין העיתונים היו גם עיתונים ציונים וסוציאליסטיים שרוחם הייתה מנוגדת לחלוטין לרוח האליאנס. הדברים האלה לכאורה סותרים אחד את השני, אבל זה לא נכון. אני כבר אמרתי לכם שברגע שנותנים לילד השכלה, השכלה של ממש, אתה לא יכול לנחש מה הוא יעשה איתה. הגרעין הקשה של הציונים שעלו לארץ בשנת 1932-36,
היו ברובם בוגרי בית ספר יהודי פרטי, בית ספר אלשיך, לדוגמה. במהלך התקופה העות'מאנית, הקהילה נהנתה מחופש מוחלט בכל הנוגע לחינוכם של הילדים, והחופש הזה הרדים במובן מסוים את יהודי סלוניקי. לא היה עליהם שום לחץ לשנות ממנהגיהם, ועל כן עירנותם לנושא החינוך הייתה נמוכה. הם ככה התחילו לשפשף את העיניים בקושי רב, רק כאשר רוחות המערב התחילו לאיים על עולמם, והם היו חייבים לפקוח את עיניהם אחרי כניסת היוונים לעיר ב-1912. הפסקה קטנה. יוון ששלטה עכשיו בסלוניקי, כמו בולגריה, הייתה מדינת לאום ולא אימפריה על-לאומית. וכדרכן של מדינות לאום, החינוך היה הכלי בה"א הידיעה שבו היא השתמשה כדי ללוש את היווני החדש. והחינוך היה חינוך יווני בשפה היוונית, וכל זה הכרח את הקהילה היהודית להתייחס לחינוך ברצינות יתרה, והפך אותה לשאלה פוליטית מן המדרגה הראשונה. בשנים 1912-1919, מערכת החינוך עברה משבר קשה, מלחמות הבלקן, מלחמת העולם הראשונה, השריפה הגדולה ב-1917, וכל אלה הביאו לכך שבשנת 1920, מספר המתחנכים היהודים ירד ב-50% ל-18%. בשנת 1920 ממשלת יוון חוקקה את חוק הקהילות היהודיות, ועל פיו הותר לקהילה להקים בתי ספר משלה לילדי חבריה ולקבוע את תוכנית הלימודים בתנאי שלא תתנגש עם חוקי המדינה, וכמו כן היא הייתה חייבת להבטיח ששפת המדינה, השפה היוונית, תורבץ בתלמידים כיאות ובאופן מספק. המקצועות היסטוריה, גיאוגרפיה ומדעים ילומדו בשפה היוונית, וצוות המורים שילמד את השפה היוונית ימונה על פי אותם קנה מידה ובאותו אופן שבו ממונים המורים לשפה היוונית בכל בתי הספר הממלכתיים במדינה. כל שאר הנושאים ילומדו באיזה שפה שהקהילה תבחר. בתי הספר יהיו כפופים לביקורת המדינה, סמכויותיהם וזכויותיהם של המפקחים ייקבעו על ידי המדינה בצו מלכותי, ותלמידי ובוגרי הספר ובוגרי בתי הספר היהודיים יוכלו לעבור לבתי ספר ממלכתיים וגם לאוניברסיטאות אחרי שיעברו בחינות כניסה שפרטיהן ייקבעו על ידי צו מלכותי. למעשה בצו הזה, הצו של הקהילות היהודיות, היה מהפכה גמורה בחינוך היהודי. מרבית יהודי סלוניקי בכלל לא ידעו יוונית. חלקם נולדו, חיו ומתו בלי צורך להחליף משפט אחד ביוונית. העובדה שמלבד לימוד השפה היוונית, הוראת המקצועות, היסטוריה, גיאוגרפיה ומדעים, הייתה אמורה לעשות ביוונית, הייתה בעלת משמעות עצומה. היא דחקה משוק העבודה את רוב המורים היהודיים, שבכלל לא ידעו יוונית. וחיוב הוראת ההיסטוריה והגיאוגרפיה בשפה היוונית, הבטיח שהמקצועות הללו יילמדו ברוח שהמדינה היוונית רצתה בה. זה היה המכשיר החשוב ביותר להבטחת יבונם של יהודי סלוניקי ובניית נאמנותם למדינה היוונית. החוק הזה אמר למעשה שמי שממשיך ללמוד בבתי ספר זרים או פרטיים, מתכוון למעשה לבודד את עצמו מן החברה היוונית, או מתכנן הגירה שלו או של ילדיו, והוא היה בבחינת גזירה של מיטה איטית על כל בתי הספר האלה. והקהילה הייתה חייבת עכשיו לטפל בעניין החינוך. היא לא רצתה לטפל בו, אבל היא הייתה חייבת, בגלל המשמעות הפוליטית שלו.
הציונים והסוציאליסטים נותרו הגופים הפוליטיים היחידים שהמשיכו להתעמת עם הממשלה בכל נושא החינוך. הייתה עוד קבוצה של אסימילטורים שקראו לעצמם בלוק מודרדו, כלומר בלוק הביניים, הבלוק שבין הציונים לסוציאליסטים. הוא היה אסימילטורי רק בכינוי. אלה היו אנשים עמידים ששלחו את הילדים שלהם ללמוד בבתי ספר זרים. אבל כלפי חוץ הם אמרו שהם רוצים להתמזג עם המדינה היוונית. הציונים ניסו להוביל קו שיקדם לימודים בשפה הצרפתית, ורק כשפות משניות יוונית ועברית, ובמובן הזה הם דמו לבלוק מודרדו. וכל כך למה? מפני ששתי הקבוצות, גם האסימילטורים וגם הציונים, בעצם התפרנסו מענפים שנזקקו לשפות אירופיות זרות, והציונים גם נשאו עיניהם אל ארץ ישראל. אז האסימילטורים האמיתיים היחידים היו הסוציאליסטים, שהטיפו בלהט למען השפה היוונית. הסוציאליסטים גם התרעמו על מחסור בכיתות לימוד ועל רמת ושכר המורים, וניסו להביא את ממשלת יוון להקים בתי ספר ממלכתיים בשכונות היהודיות, אבל תסכולם היה רב מאוד, כי ממשלת יוון בסוף מלחמת העולם הראשונה הייתה עסוקה בהרפתקה שלה באסיה הקטנה, בתי ספר בשכונות הפועלים היהודיות לא עניינו אותה, ואחרי הקטסטרופה הגדולה ב-1922 היו להם דאגות אחרות. אז בזמן שהסוציאליסטים ניהלו מאבקים נגד הציונים, הציונים ניהלו מאבקים נגד האליאנס. הטענה שלהם הייתה שהאליאנס מייצר מנדלסוניאנים, כלומר יהודים בנוסח מנדלסון, יהודי בביתך, אדם בצאתך, וזה דרך סלולה להתבוללות. אי אפשר לשכנע אותם שזה לא נכון, ולמרות הקשיים והמשברים שמערכת החינוך סבלה בשנים 1912-1920, בגלל חקיקת חוק הקהילות היהודיות, הייתה התעוררות סביב נושא החינוך. ותוך 3 שנים ניכר גידול משמעותי במספר התלמידים היהודים בבתי הספר של הקהילה ובבתי הספר של העיר בכלל. וזה למרות שיוון הייתה במצב נורא. בסלוניקי התיישבו 100,000 פליטים מאנטוליה שהיה צריך לדאוג להם. יחד עם זה, ב-1923 כבר למדו בעיר שוב כמעט 7,000 תלמידים יהודים. אני חייבת לומר משהו במאמר מוסגר, גם בין היוונים המצב לא היה שונה בהרבה. אבל זה בגלל החילופי אוכלוסין בין יוון וטורקיה, שהביאו לעיר עשרות אלפי אנשים מאוד עניים. גם בין היהודים וגם בין היוונים, ב-1923, רק 45% מכלל הילדים בגיל חינוך זכו לאיזה חינוך. הייתה לגבי היהודים ירידה של 5%. כמעט להבדיל בין מערכת החינוך, בין מערכת החינוך היהודית למערכת החינוך היוונית, במערכת החינוך היוונית כמעט שלא היו בתי ספר פרטיים. ובעוד ש בתוך הקהילה היהודית, מלבד החינוך הקהילתי של מה שנקרא תלמוד תורה ומורשתו,
בית הספר של האליאנס, היו המון בתי ספר יהודיים פרטיים שנתנו השכלה גם יהודית, אבל גם השכלה כללית משובחת. אבל כל זה היה נחלתם רק של אנשים עמידים. בתוך הקהילה היהודית, רק בשנת 1924, הקהילה הוסיפה על הכיתות א' עד ו' עוד 3 כיתות שהיא קראה להם קורסים גבוהים לתלמידים מצטיינים, ז' ח' ט', שהבוגרים שלהם היו מיועדים לשמש מורים אחר כך ורבנים. בשנת 1931 היא נאלצה לסגור את הכיתות האלה. אז התמונה הזאת היא לא תמונה שהייתי אומרת עולה בקנה אחד עם הכינוי של סלוניקי בתור ירושלים של הבלקן. היא הייתה ירושלים של הבלקן במאה ה-16, בתחילת המאה ה-17, אבל היא בטח לא הייתה ירושלים של הבלקן בתחילת המאה ה-20. אתם תאמרו, ובצדק, שיכולתה של מדינה לספק חינוך היא יותר גדולה מיכולתה של קהילת מיעוט. אבל צריך לזכור שמצבה של יוון באותם שנים, ולמעשה עד 1936, היה גרוע במידה שקשה לתאר אותה. במקביל, צריך לזכור שהמדינה היוונית רצתה מאוד, ולפחות באופן הצהרתי, לממן בתי ספר לילדים יהודים בתנאים שלה. שהם ילמדו ביוונית וילמדו בהם ביוונית וילמדו בהם מה שהיא חושבת. היא לא רצתה ללמד את הדת היוונית אורתודוקסית, אבל היא רצתה שהם יהיו חלק מהחברה היוונית. במידה רבה זאת הייתה בחירה של הקהילה שלא להיזקק למשאבים הממלכתיים. ובאמת החינוך הקהילתי היה לצנינים בעיני המדינה היוונית. לא בגלל שהוא היה יהודי, אלא בגלל שלדעת הפוליטיקאים היוונים, הוא שקד על טיפוח השונות של יהודי סלוניקי, ועמד בדרך יבונה של העיר. הממסד הציוני התחלק עכשיו לשני אגפים. חלק אחד בראשו עמד אברהם הרקנטי ותנועת המזרחי, דבק בקו רדיקלי שראה את תפקידו בהנחלת ערכי הלאומיות היהודית לנוער ובקרב על זכויות היהודים מסלוניקי, אני לא אכנס לנושא הזה, ובקידום הקמתה של מדינה יהודית ועליית יהודים לארץ. האגף השני שבראשו עמד פוליטיקאי יהודי בשם מנטשי בן שנג'י, שנבחר בבחירות של 1926 כציר עצמאי לפרלמנט היווני, אבל למעשה הוא תמך במפלגתו של וניזלוס, שהייתה בפירוש מפלגה אנטישמית. איבן שנג'ה היה גם חבר בוועד המנהל של הקהילה ובמועצת העיר סלוניקי. הוא קרא לעצמו ציוני, כן? המנהיגים הציוניים הרדיקליים החלו לפעול למען הקמת גימנסיה יהודית בקהילה, כדי להקים בית ספר תיכון שהאידיאולוגיה הציונית תשלוט בו, אבל הם לא הצליחו לגייס את הכסף לכך. איבן שנג'י אולי היה ציוני, אבל יותר מזה הוא היה פוליטיקאי. מיד אחרי בחירתו לפרלמנט בסוף 26 הוא החל במסע תעמולה למען שילוב יהודי סלוניקי בתרבות היוונית באמצעות החינוך, והיו לו שני עיתונים שבלדינו, שהם היו כלי הביטוי למגמה הזאת. לא, אחד היה בלדינו, איל פואבלו, והשני לאינדפנדם בצרפתית. וב-27 הצטרפו אליו ארגון בוגרי האליאנס בסלוניקי, שבראשו עמד יוסף נחמה. ונחמה והארגון הזה טענו שיש להפנות חלק גדול מהקוריקולום של בתי הספר היהודיים מנושאי הלימוד היהודיים שלהם ללימוד השפה היוונית. לטענתם, זו הייתה הדרך היחידה להפוך את ילדי היהודים של היום
לאזרחים היווניים הטובים של מחר. אני לא רוצה להיכנס לתוך נבכי המאבקים בין ולחלוקה של הקוריקולום שהיהודים הציעו ושהיוונים הציעו, כל אחד לטעמו, אבל אני אומר רק את הדברים הבאים. בשנים 1931-32, ילדי סלוניקי למדו ב-66 כיתות של הקהילה בתשעה בתי ספר. בתלמוד תורה למדו 48 ילד בכיתה, בבית ספר קזס 44 תלמידים בכיתה, בבית ספר רג'י 66 תלמידים בכיתה, בבית ספר ברון הירש 55 תלמידים בכיתה וכן הלאה. זה היה קשה ללמד בכיתות כאלה, ותביאו בחשבון שחצי מן התלמידים עדיין לא זכו לחינוך כלשהו, והסתובבו ברחובות וניסו לגרד בדל פרנסה לאכול להם או למשפחתם. בתקופה הזאת, פחות או יותר, זאת גם התקופה של המשבר הכלכלי העולמי. והמצב של היחידים בקהילה הלך והורע. וגם אם היו לה נכסים, וגם אם היו בה אנשים עשירים, אי אפשר היה לפרנס את כל העניים האלה. והקהילה, הרבה בקהילה חשבו שצריך לבסס את החינוך היהודי ובעיקר את הוראת העברית כדי לאפשר לילדים היהודים ממעמדות הנמוכים, מה שהם קראו לזה המסס פופולריס, לעלות לארץ. וב-1933 הם שכרו את הרב צבי קורץ בתור רב ראשי, אחרי שעשר שנים לא היה רב בקהילה. הוא היה ציוני בהכרה ובהצהרה, והוא הבטיח שהוא יבסס את החינוך היהודי בסלוניקי. בינתיים, הוא עלה הרבה כסף דרך אגב, אבל בינתיים הרחוב היהודי תסס, המורים שהקהילה לא שילמה את שכרם שבתו. היו שערוריות בבתי הספר היהודיים, התלמידים התפרעו שם וצעקו לעבר המורים היוונים, לא רוצים יוונית, רוצים צרפתית ולדינו. זרקו עליהם אבנים. משלחת של המורים היוונים הופיעה לפני ועדת החינוך של העירייה ותבעה ליווי משטרתי לבתי הספר, שאם לא כן הם לא יופיעו לעבודה. ואלה לא היו הבעיות היחידות. ההשקעה הממשלתית בבתי הספר היהודיים לא נעלמה מעיני הציבור היווני, שחלקו הגדול היה עני מאוד ולא פחות מעניי הקהילה היהודית. וגם הורים יוונים טענו שהילדים שלהם זרוקים ברחוב. בשנת 1934, נסגרו כיתות זין ח' בתלמוד תורה הגדול, בלי שהודיעו דבר וחצי דבר להורי הילדים. המשמעות הייתה שהקהילה לא עמדה אפילו במטלה של הקניית חינוך, של מה שנקרא חטיבת ביניים, למי שיד הוריו לא השיגה לשלוח אותו לבית ספר פרטי. הפתרון היחיד שהקהילה השאירה להורים עניים, היה לשלוח אותם לבתי ספר יווניים ממשלתיים. לא זו אף זו. מגבוה החלו להגיע סימנים שהמשמעות שלהם הייתה נסיגה מן התמיכה באג'נדה הציונית. כלומר, אם קודם חשבו שיעמיקו את החינוך היהודי והציוני כדי לשלוח את ילדי העניים לארץ, עכשיו הבינו שזה לא ילך. זה לא ילך מפני שאין להם מספיק כסף לממן את זה,
וגם מפני שהממשל היווני אסר על נתינים זרים להיכנס לבתי הספר היהודיים, והמורים לעברית הובאו מהארץ, וטבע את שינוי הקוריקולום באופן שבו הוא נקבע בתקנון של 1920. יותר מזה, גם לימודי העברית שאושרו היו אמורים לעשות רק באמצעות התנ״ך, כלומר ספרי לימוד בעברית בכלל לא באו בחשבון. והממשלת יוון נקטה בשיטת המקל והגזר, היא הקציבה לבתי הספר הקהילתיים סכומי כסף, אבל עיכבה אותו ומסרה אותו בצורה הדרגתית על פי מילוי דרישותיה. כלומר, היא לאט לאט הצמיתה את החינוך היהודי. ברביעי לאוגוסט 1936, על רקע המשבר הכלכלי הנורא ביוון, ועל רקע שביתות המוניות בכל רחבי יוון, תפס את השלטון איש צבא בשם יואניס מטקסס, שהנהיג ביוון דיקטטורה צבאית, וביטל את כל המפלגות והארגונים, אסר כל פעילות פוליטית, והשליט ביד תקיפה מדיניות ריכוזית שלא סבלה חילוקי דעות משום סוג ושום מסעים ומתנים. ובאשר לחינוך היהודי, החוק החדש אמר כך, לבתי הספר הזרים ובתי הספר של המיעוטים ימונה מפקח על ידי שר החינוך והדתות. המפקח יקבל שכרו מן המשרד. הוא חייב להיות אדם מלומד שעבד במשרד החינוך היווני לכל הפחות 10 שנים. כלומר, פה סתמו את הגולל על פיקוח קהילתי על בתי הספר. וסלע מחלוקת נוסף הוסר בסעיף הבא, בתי הספר הזרים יכולים להשתמש בספרים שמוכרים ומאושרים על ידי המועצה הפדגוגית של משרד החינוך. אם בתי הספר הזרים ישתמשו בספרים שלא אושרו על ידי המועצה, הם יענשו על ידי המשרד. בכל הנוגע לספרי עזר ללימוד שפות זרות, על בתי הספר לקבל את אישור המועצה הפדגוגית. התלמידים בבתי הספר היהודיים ילמדו את השפה היוונית, בדיוק כפי שהם נלמדים בבתי הספר היווניים. באשר ללימוד העברית, על בתי הספר להשיג את הסכמת המועצה הפדגוגית. הצו הזה נכתב על ידי המלך גיאורגיוס השני, ומנוסח החוק ברור שכל הלימוד היהודי נכנס לתחום מאוד מאוד מצומצם, שקודם הוקדש רק ללימודי העברית. כלומר, דיברו בעצם רק על לימוד השפה. הקהילה ניסתה לפתור את הבעיה הזאת, אבל ברביעי לאוגוסט נסתם על זה כאמור הגולל. מאוקטובר 1936 נסגרו גם בתי הספר של האליאנס, שמוזגו עם בתי הספר הקהילתיים של ממשלת יוון. הקהילה השלימה עם המצב הזה. בתקופת שלטונו של מטקסס נטרפו כל הקלפים. שערי הקהילה, סליחה, שערי הארץ נסגרו. שערים אחרים לא נפתחו. מטקסס היה דיקטטור, יש כאלה שאומרים שהוא היה דיקטטור כמו מוסוליני, כמו סלזר, פרנקו, אבל תזכרו שהדיקטטור הזה פיזר את כל האגודות האנטישמיות ביוון, הצהיר על העדתו לציונות, למרות שהוא לא התיר פעילות ציונית ביוון, הרבה לדבר על הערכתו לעם היהודי ולדת היהודית. אפשר להגיד שיש פה תרתי דסתרי, אבל יש פה בהחלט מקום לדיון. השערים היו סגורים והעוני היה גדול.
ב-1938 עדיין התרוצצו 300 ילדים בגיל חינוך יסודי ברחובות שכונת רז'י בלי כיתה או מורה. בפברואר 1941 חשבנו פקידי הקהילה שמספר האביונים שזכאים לתמחוי הוא 31,000 מכלל 55,000 חברי הקהילה. בתנאים כאלה אי אפשר היה להיות בררן מדי. מה שקודם אמרו בחדרי חדרים נאמר עכשיו בריש גלי. מי צריך בית ספר יהודי? היהדות של מרבית הקהילה בנקודה הזאת הייתה צל של העבר. באותם שנים העריכו שרק 2,000 איש מבקרים בחגים בבתי הכנסת השונים. בשבתות עוד פחות מזה. ילדים בני חינוך שכן זכו לחינוך העבירו חלק ניכר של יומם ביוונית. יהודי סלוניקי התמסרו לשלטונו של מטקסס. הוא הצליח להחדיר במרבית הקהילה שאיפה כנה להיחס בסלוניקי היוונית כיוונים, יוונים יהודים. והם עשו את זה בהתלהבות ונלחמו למענו כמו אריות באיטלקים. עד שהוא מת מיתה חטופה ב-29 בינואר 1941. ימים ספורים לפני מותו עוד כתב ביומנו המצב לאחר ייאוש. אבל אני נחוש בדעתי, הבריטים הפקירו אותי, הגרמנים תוקפים והחורף נורא. אומץ, אומץ, אנחנו נמות כגברים. ב-9 לאפריל 1941 הגרמנים נכנסו לסלוניקי והממשלות משתפות הפעולה שקמו אחריו הסבו את עיניהם מן הנעשה ביהודי יוון והחינוך היווני לא עזר להם. הם חזרו להיות יהודים חסרי מולדת. אני חושבת שבזה אנחנו נסכם את הדברים. ויש לכם 10 דקות, אני חושבת, אם אתם רוצים לשאול משהו. אני לא שומעת אותך. אני לא שומעת אתכם. ריקי? את שומעת? עכשיו אני שומעת. אוקיי, אני לא יודעת מה קרה כאן, אז חזרתי לאוזניות. אני תכף גם אשים את כולם לנגד העיניים, כדי שאם מישהו ירצה גם לשאול, יוכל לפתוח את המיקרופון ולשאול. אני אומרת תודה גדולה גם על ההשוואה בין בולגריה וסלוניקי, בעיקר לסלוניקי. אני הייתי רוצה לשאול איך... מכיוון שאתונה הייתה עצמאית עוד קודם, האם יש שינוי מהותי בין שתי הערים הללו, בין אתונה לבין סלוניקי מבחינת החינוך? אתונה הייתה קהילה מאוד מאוד קטנה. לא נורא, זה לא נשמע. כן, רגע, רגע, רבקה, רבקה, בבקשה. הנה, אני משתיקה. כן. קודם כל, יתר הקהילות היהודיות היו מאוד מאוד קטנות. לא היה להם כמעט בעיה לפרנס חינוך יהודי, אבל זה היה חינוך די, נאמר, חינוך די מצומצם. במקומות האלה של יוון הישנה, ילדים יהודים הלכו לבתי הספר היווניים. דרך אגב, מיטב הפוליטיקאים היהודים, בתקופה של אחרי 1912, מיטב הפוליטיקאים היהודים בסלוניקי היו יהודים שגדלו בעיירות הקטנות האלה, בערים הקטנטנות הפרובינציאליות האלה. הם ידעו יוונית, והם היו אלה שטיווחו את הפוליטיקה הפנימית היהודית לפוליטיקה היוונית הכללית. אני מדברת על אנשים כמו יום טוב יקואל, כמו חיים אקי כהן, אשר מואסיס ואחרים. ועוד תהייה, כן? תהייה שאלה. המבנה הזה הקהילתי, אנחנו מדברים השנה הרבה על קהילות, ועל הערבות הדדית, והראיית האחר, והקהילה דואגת, ואנחנו רגילים, כן? לשמוע על
חינוך יהודי שעמד במרכז, זאת לא התמונה שאת מציירת. זאת לא התמונה שמצטיירת מסלוניקי, זה כואב הלב, אבל זאת הנקודה. זאת הייתה קהילה מאוד מפולגת מבחינה מעמדית, וככה זה נראה. הניסיון שלי בקהילות יהודיות הוא, אני אמרתי את זה בהתחלה, זה נכון לא רק לגבי האימפריה העות'מאנית וארצות הירשה שלה. ככל שהקהילה גדולה יותר, רמת הלכידות החברתית נמוכה יותר, נקודה. תודה. יש מישהו שרוצה לשאול, שלא רק אני אשאל? יש לנו הזדמנות. אז אנחנו יכולים אז אני אשאל לשאול. עוד שאלה אחת בעניין של אוקיי. הציונות, כי כן. את הזכרת שמרבית העולים ב-31-2 לארץ היו בוגרי אלשיך, בית ספר הפרטי אלשיך, שהוא באמת... לא, אני לא אמרתי אז שמרבית אולי העולים. הבנתי אחרת, אז אוקיי. לא, לא, אבל חלק גדול של נאמר, הגוש המרכזי, הרדיקלי של העולים האלה היו מבית ספר אלשיך, שנתן גם חינוך פרנקופוני מאוד עמוק, אבל הוא נתן גם חינוך יהודי. דרך אגב, אומרים לי שגילה הדר רצתה לשאול משהו. אני אוקיי, כי לא אני אמרתי, אפשר לפתוח מיקרופונים ובהחלט לא בהחלט שומעים. לשאול. כן, גילה. קודם כל תודה, מינה, איך סידרת את הכל, תרימי את קולך. את לא שומעים אותי? אני שומעת. בקושי. רגע, רגע, זה אולי קשור לרמקול. טוב, אני אתאמץ. עכשיו את שומעת אותי? אני שומעת אותך לא כל כך טוב, אבל אין דבר, תדברי. טוב, קודם כל תודה רבה על הסדר וההסברים החכמים של דברים שידעתי אבל לא היו כל כך מסודרים, כרגיל. מה שכן רציתי להגיד משהו על בולגריה, וזה דווקא למאמר שהוא לכבודך על חנה בהלול, בבולגריה הם הביאו מורות לעברית כבר ב-1907 ומארץ ישראל, ואחר כך גם בסלוניקי הביאו כל מיני מורות וגננות גם הן מארץ ישראל, וזה פשוט שדה שלא יודעת, לא הצלחתי למצוא בעיתונות היהודית, לא פה ולא שם, את העניין הזה של המורות, אלא רק מתוך הסיפור של חנה. כל האחיות שלה היו גם בבולגריה וגם בסלוניקי, מורות לעברית. אני מכירה שתי קבוצות של מורים ומורות גם שהובאו מהארץ ללמד בסלוניקי. הקבוצה הראשונה הייתה, זה לא קבוצה, זה מורה, חזנוביץ', שכחתי את השם הפרטי שלה. יונינה, יונינה, זכרתי שהיה לה שם מיוחד. יונינה חזנוביץ', שהובאה כדי ללמד בגן הילדים של ההילספריים, של העזרה, וזה נמשך עד 1920, אם אני זוכרת טוב. והקבוצה השנייה שאני מכירה הייתה קבוצה של, זה לא קבוצה, זה, שוב אני אומרת, זה בודדים. בשנת 1934, כשההנהלה של הקהילה החליטה שהדרך היחידה לפתור את הבעיות הכלכליות שלה, היא פחות או יותר להיפטר מהעניים על ידי זה שישלחו אותם לארץ ישראל, היא ללמד את הנוער, לתת לו כלים לחיות בארץ ישראל. אז הם הביאו, קודם כל, הם הביאו מפקח על לימודי העברית בשם זאב וולודרסקי, ואשתו, שהייתה מורה לעברית, ועוד מורה לעברית. אז היו שם שתי מורות לעברית.
אבל החבורה הזאת החזיקה מעמד שם בדיוק שנתיים, כי ממשלת יוון הוציאה חוק שאסר על אנשים שאינם נתינים של יוון להיכנס ללמד. לכיתות. אז זה נגמר. אז זה מדובר כאן ביוון, אני לא חקרתי מקומות אחרים ביוון לדקדוקם, אבל בסלוניקי לכל הפחות אני מכירה רק את שני המקרים האלה. אולי היו עוד? אז אחות של חנה בהלול, או נעמי או אסתר, היו בסלוניקי, וניסיתי למצוא אותן ולא מצאתי. הם באו מהגליל, הם באו מרמת כן, שבת כי זה כנרת. נכון, גם זה נכון. הגליל היה המרכז. הקר שעליו צמחה הוראת העברית בארצות הירשה של האימפריה העות'מאנית. גם וזה מניחה ש... בזכותו של אפשטיין, דרך אגב. כן. הקרבה, אני מניחה שהקרבה לארץ, בהבאת גם הרבנים הראשיים, שלא רק יעקב מאיר מגיע, אלא גם נכון, גם בן ציון עוזיאל, בציון כן. בדיוק, אז כן. הקרבה עושה את זה. וישנה הגננת, לאה וגם... בן דוד, שהגיעה לביטולה. כן, אז, אז, נכון. אז גם זה קיים. זה נכון, נכון. עוד מישהו היה רוצה? גם כן. ביטולה, היא דומה במובנים רבים לקהילות הבולגריות. למרות שזו לא קהילה בולגרית, זאת הייתי אומרת קהילה מקדונית, הבולגרים בטח יחנקו אותי. אבל היא קהילה די קטנה, היא גדולה יחסית לקהילות הקטנות של יוון, אבל היא קהילה די גדולה, אבל היא מספיק קטנה כדי ליצור את הלכידות החברתית. אז היא מתחלקת ללאומיות מקדונית שלא הרבה הלכו אחריה, ולציונות. האמת היא שאני חייבת לשמוע את ההרצאה הזאת עוד פעם, כי כל הנושא של הלכידות החברתית מעסיק אותי מאוד, ככה מאוד בצדק, רלוונטי, מאוד בצדק, רלוונטי. מאוד בצדק. אז אני רוצה ממש לשמוע את הדברים שוב. לפי הדברים שאמרת, אז הקהילה באמת הבולגרית הייתה חזקה יותר, משמעותית יותר, וגם זה ניכר גם כנראה ב... אולי בתוצאות של מלחמת העולם השנייה? היו לזה עוד, היו לזה עוד סיבות למה שקרה וההבדל בין סלוניקי לבין הקהילות הבולגריות, היו עוד סיבות. אבל שתי הסיבות העיקריות שיהודי בולגריה ניצלו, היו הלכידות שלהם, העובדה שהם היו מעורים מאוד בתוך החברה הבולגרית. הרי איך נודע להם על צווי הגירוש? המזכירה של אחד מהאנשים שהיו מעורבים בזה הייתה סוויטהארט של אחד מראשי קהילת פלובדיב, אז היא מהר טלפנה וסיפרה לו את זה. ככה זה לא המצב בסלוניקי. בסלוניקי הם ידעו, אבל הם לא רצו להאמין, זה הכל. והייתה לכידות חברתית, איך אמרו, אונו דה טרס דה אוטרו, אז כולם הלכו זה לא, ביחד. אפשר לנהל על זה סמינר, גילה. לא. אני דווקא חושבת אפשר שלא לנהל על היה זה להם מספיק סמינר. זמן להתערות. זאת דעתי, לא היה להם מספיק זה זמן. נכון, זה נכון, זה נכון. זאת היה להם הטרגדיה. זה נכון, זה נכון. אפשר לשאול משהו? כן, נעמי, זאת תהיה שאלה אחרונה. אני מסתכלת על השעון. כמה יהודים מנתה קהילה באתונה ב-1936? אם אני זוכרת טוב, אני נסמכת פה על הזיכרון, לא על שום דבר אחר, משהו כמו 2000, לא יותר מזה. ובאותו זמן בסלוניקי היו כמה? בערך 55, 56 אלף. והיו עוד מקומות ביוון עם קהילות כאלה? אבל קהילות קטנטנות מאוד, של כמה אלפים כל מקום. קהילות קטנטנות, ממש קטנטנות. היה בטריקלה, היה בוולוס, בוולוס, כן? היה בקבלה. בלאריסה,
כן. ולאריסה, אבל זה היו קהילות ממש קטנטנות. טוב, תודה. תודה גדולה לפרופסור מינה לבריאות. רוזן, תודה רבה. תהיו בריאים וחזקים. תודה. ואני נורא שמחתי לבלות שעה וחצי בלי לחשוב על דברי דובר צה"ל. נכון, גם אנחנו. גם אנחנו לגמרי סילבן. עושים איזושהי התנתקות, כן. כולנו באותה הסירה. תודה רבה, כל טוב. ואנחנו נצא להפסקה, שעה כעת 6:07. בואו נתכנס ב-6:20. בסדר? אני הזזתי טיפה את נעמה. אני עוזבת אתכם. את עוזבת אותנו, לא עוזבת אותנו, רק נפרדת עכשיו, קטן. נפרדת, כן.